שלום, שמי אמיר ראובן, מנהל אגף חינוך בקריית ביאליק, ויש לי הכבוד והעונג להמליץ על יואב שלוסברג, איש יקר שהכרתי לפני מספר שנים. הוא בא עם יוזמה להרים פה איזשהו חידון בנושא קריית ביאליק. אני מיד התחברתי והתרשמתי מהעבודה המקצועית שלו, גם קיבלתי הרבה חוות דעת טובות לגביו, ואכן רצנו עם החידון. ולא היה לי ספק שההצלחה הייתה מסחררת. הרצנו את זה מספר שנים, את אותו חידון ביאליק, כאשר מרוב שהחידון תפס מקום מאוד מאוד מכובד בקריה, גם שר החינוך שהיה כאן החליט להרחיבו לרמה מחוזית, ואכן בשנה הנוכחית הרחבנו את החידון לרמה מחוזית. העבודה עם יואב הייתה עבודה של נעימה, מקצועית, יעילה. גם ההשלמה שלו עם אבשלום קור הייתה השלמה שהיה חיבור מצוין. בסך הכל אני היום עומד לפני שנת תקציב 2013, מנסה לבנות גם את החידון הבא עם יואב. כנראה זה חידון התנ"ך לחטיבות הביניים, ואני חושב שההצלחה של יואב זה הצלחה של מערכת החינוך בקריית ביאליק, וכל מי שיעבוד איתו, אני חושב שהוא הולך על, סליחה להגבלה, על סוס מנצח. תודה. יואב שלוסברג, החידון והחוויה.